פרק כף דלת. בימיו עלה נבוכדנצר מלך בבל, ויהי לו יהויקים עבד 3 שנים, וישוב וימרוד בו. וישלח אדוני בו את גדודי חסדים ואת גדודי ארם ואת גדודי מואב ואת גדודי בני עמון, וישלחם ביהודה להאבידו, כי דבר אדוני אשר דיבר ביד עבדיו הנביאים. אך על פי אדוני הייתה ביהודה להסיר מעל פניו בחטות מנשה ככל אשר עשה, וגם דם הנקי אשר שפך, וימלא את ירושלים דם נקי, ולא אבה אדוני לסלוח. ויתר דברי יהויקים וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. וישכב יהויקים עם אבותיו, וימלוך יהויכין בנו תחתיו. ולא הוסיף עוד מלך מצרים לצאת מארצו, כי לקח מלך בבל מנחל מצרים עד נהר פרת, כל אשר הייתה למלך מצרים. בן 18 שנה יהויכין במולכו, ושלושה חודשים מלך בירושלים, ושם אמו נחושתה, בת אל נתן מירושלים. ויעש הרע בעיני אדוני, ככל אשר עשה אביו. בעת ההיא עלו עבדי נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ותבוא העיר במצור. ויבוא נבוכדנצר מלך בבל על העיר, ועבדיו צרים עליה. ויצא יהויכין מלך יהודה על מלך בבל, הוא ואמו ועבדיו ושריו וסריסיו, ויקח אותו מלך בבל בשנת 8 למולכו. ויוצא משם את כל אוצרות בית אדוני ואוצרות בית המלך, ויקצץ את כל כלי הזהב אשר עשה שלמה מלך ישראל בהיכל אדוני, כאשר דיבר אדוני. והגלה את כל ירושלים ואת כל השרים ואת כל גיבורי החיל, 10,000 גולה, וכל החרש והמסגר, לא נשאר זולת דלת עם הארץ. ויגל את יהויכין בבלה, ואת אם המלך ואת נשי המלך ואת שריסיו ואת אלי הארץ, הוליך גולה מירושלים בבלה. ואת כל אנשי החיל 7,000, והחרש והמסגר 1,000, הכל גיבורים עושי מלחמה, ויביאם מלך בבל גולה בבלה. וימלך מלך בבל את מתניה דודו תחתיו, ויסב את שמו צדקיהו. בן 21 שנה צדקיהו במולכו, ו11 שנה מלך בירושלים, ושם אמו חמוטל בת ירמיהו מלבנה. ויעש הרע בעיני אדוני, ככל אשר עשה יהויקים, כי על אף אדוני הייתה בירושלים וביהודה, עד השליחו אותם מעל פניו, וימרוד צדקיהו במלך בבל.